אבי חזקיה. ערב טוב לקהל בבית, ערב טוב לקהל האופן, איזה כיף שבאתם. טוב, בוא נתחיל, יש פה אנשים מלוכלכים? כן. רק אתה, תקשיבו, כבר שאתה ילד קטן, אתה יודע שצריך לנקות את עצמך, אתה לא יודע בדיוק איך. נכון? כל אחד מתישהו שהוא היה קטן מצא פתאום קיסם אוזניים והתחיל ככה לשחק עם... לא, קיסם אוזניים חדש, לא... אני לא יודע אם את משתמשת, אבל... ואתה בתור ילד קטן שמת קיסם, אמא לא אוהבת את זה כי זה קצת מסוכן, נכון? אמא כזה, לא חמוד, קיסם אוזניים זה לא משחק. בינינו, למי יש זמן לחנך אותך שאתה ילד קטן בבית, אבא או אמא? אמא, נכון, בוא נזרוק ביחד את הקיסם, בוא אחריי, יש לה זמן, נכון, בוא אחריי. ביי, קיסם אוזניים. אבא, אין לו כוח לשטויות האלה. מה השיטה של אבא? הוא מספר לך סיפור מפחיד שתלחץ, נכון? וואו, פעם מישהו שיחק עם קיסם, נפל עליו קיר, נדחף לו לתוך המוח! 8 שנים אתה לא נוגע בדבר הזה, באמת, זה... בנות הרבה יותר אוהבות לנקות, נכון בנות? יש פה בנות באולפן. איך אתם אוהבות לנקות? רק בחורה, חברה שלך, ידידה שלך, יכולה להיכנס אליך הביתה, לראות את ארון בגדים שלך, ופתאום לבוא עם איזו יציאה כזאת? אתה יודע מה בא לי? בא לי לרוקן לך את כל ארון בגדים ולקפל אותו מחדש. פשוט בא לי. בא לי. מה זה הפטיש הזה? בחיים לא תראו גבר בא לחבר שלו, אחי, אתה יודע מה מתחשק לי? בא לי למיין לך את התחתונים, אתה יודע מה? בא לי לסדר אותם לפי צבעים, יש לי חזון לארון שלך. לא, תקשיב, אתם צריכים לראות את הדירה שלי בשביל להבין את המצב. הדירה שלי מצופה אבק. לא, באמת, יש לי מאוורר בבית שהפלופלור שלו כל כך מפוצץ אבק. אתם מכירים פלופלור של מאוורר? זה כאילו מצטבר שם. אצלי יש כל כך הרבה אבק, בוא נגיד שתוך כדי שהוא מסתובב, אם אני מתקרב עם הכל, יכול לצאת לי את השערות סבתא האלה רק של אבק. באמת, אני לא צוחק, זה היום ונורא מה שקורה שם. כפיים לשערות סבתא! דרך אגב, סקר קצר, איזה שערות סבתא אתם מעדיפים? ורוד או לבן? ורוד! ורוד? אני מעדיף לבן, כי ורוד זה נראה כאילו זה היה פעם לבן, עד שפתאום האצבע של המוכר נתפסה שם איפשהו. לא, זה טוט, ילדים. זה טוט. וכשהדירה מלוכלכת, מי בא לבקר בבית? כל הג'וקים והמקקים של השכונה. עכשיו, אנחנו גברים, לא אכפת לנו, אנחנו מסתדרים איתם, אתם בנות לפעמים. אתה יכול לשבת עם חברה שלך בספה בסלון, פתאום היא קולטת גמל שלמה בפינה של התקרה. אתם בסרט, נכון? תעשה איתו משהו. מה, אני אשב איתו על בירה? מה אני אעשה איתו? אתה מסביר לה, מאמי, הוא לא עושה כלום, הוא סתם שם, לא נכון, הוא מסתכל עליי. הוא מסתכל עליי, אני אומר... ואז אתה בא להרוג אותו, פתאום היא דואגת לו, לא, אל תהרוג אותו. תראה לו את הדרך החוצה מהחלון. מה זה האובר דאגה לגמל שלמה? עוד מעט אני אבקש ממנו שיסמס לי שהוא מגיע הביתה, מה זה השטויות? לא, הוא מסתכל עליי. תקשיבו, אנחנו אלימים הרבה יותר. בואו אני אתן לכם שאלה, בחורה רואה ג'וק בבית, תחום כזה. מה התגובה הראשונה שלכם? אימאלה! עם הריקוד הזה, אימאלה! או שיוצא לכם, יאבלה. עכשיו, אימאלה זה מאימא, מה זה יאבלה? מאיפה זה בא? אתה מה זה דומה ליאבא שלך? חבל על הזמן, אתה... חכה שיאבא יבוא, הוא יראה לך ממציאות מילים. ואז המקסימום שאתם עושות זה מניחות כוס על הג'וק, נכון? אני יודעת, הוא מתחת לכוס, ובשביל הג'וק הוא כאילו באולפן השקוף של 24. כולם מרוצים. גבר רואה ג'וק, זה משהו אחר לגמרי. אנחנו אלימים. תקשיבו, סיפור אמיתי, לפני שבוע אני יושב בבית, פתאום עובר על הרצפת ג'וק כזה גודל. זה כאילו, מכירים ג'וק דור שלישי שהוא... לא, הוא פתאום קופץ, אף, קורא ספר, זה סמארט ג'וק, אני קורא לו, סמארט. עכשיו, באתי אליו עם נעל, מאכתי לו את הצורה, הלכתי, למה אנחנו גברים לא מנקים ישר את הג'וק. אתה משאיר עליו את הנעל, אתה אומר, נעשה לו קבורה זמנית, נגיע אליו מתישהו. אחרי חצי שעה אני חוזר, מרים את הנעל, אין ג'וק. נשבע לכם, סיפור אמיתי. אתם לא מבינים איזה סרטים אכלתי. כבר דמיינתי איך חברים שלו פינו אותו לביוב, משקמים אותו על הליכון, עושים לו פיזיותרפיה במחושים. לא, באמת. כבר ראיתי איך יום אחד אני בא לצאת מהבית, הדלת נעולה והוא מאחורי עם המפתחות. אתה מחפש את זה? חשבתי שאנחנו חברים. איזה חולדה סיפרה לי שאתה לא מי יודע מה. לא, זה בעיה. ואז קמתי בוקר אחד, אמרתי חייבים לנקות הבית, קניתי נוזל לשטיפת רצפות,
בניחוחות מרעננים ומפתיעים. באמת, יש דבר כזה? מרעננים סבבה, מה זה ניחוחות מפתיעים? כאילו הם רשמו את זה שלא תתבע אותה מתישהו בבית משפט, נכון? מה זה, יש לזה ריח של חולדה? הופתעת או לא הופתעת? אנחנו... רשם, גם אני הייתי מופתע במקומך. הנה, יש פה ב... הבעיה שאתה מנקה את הבית ושוטף את הרצפה, יש את הרגע המסוכן אחר כך שאתה שוטף ידיים בכיור במטבח ואתה לא רוצה לטפטף מים על הרצפה כי אז חוזר הלכלוך. אז קודם כל אתה עושה כאלה אחרי ששטפת ידיים. המגבת אף פעם לא לידך, נכון? היא תמיד פה איפשהו. עכשיו, אתה לא רוצה ללכת ככה על המגבת ולטפטף על הרצפה, אז מה אנחנו עושים? אתה הולך ככה, נכון? ככה זה משפריץ לתקרה, ככה זה... יש לנו שיטות, זה גברים, זה השיטות שלנו. כי גבר לא באמת יודע לנקות. בוא נראה איך זה אצלכם בבית, מי מנקה יותר טוב, הבעל או האישה, אבא או אימא, איך זה אצלכם? אימא, אימא. אימא זה משטרת ניקיון בבית, נכון? אתה יכול להיות רקוב בחדר שלך, איזה 8 שעות רצוף, סירחון, מגעיל, מלוכלך, אבא בכלל לא יודע שאתה שם, אימא לא, יש לך חיישנים. מכירים אזעקת אימא? אתה בחדר למחשב, פתאום נכנסת באטרף. מה זה, מחניק פה, תפתח חלון! מה זה? אני לא מבינה איך אתה חי פה, מה... ואז היא באה עם המשפט הזה, מה, אתה עושה לי תערוכה של כוסות? אני אמור לענות על השאלה הזאת? כן, פתחתי גלריה. ממליץ לך על הכוס עם העובש, שהיא תתאים לך על השידה בחדר שינה. לא, מתי אמא באה לך טוב? אמא באה טוב כשהיא צריכה לך טובה בבית. שאם מבקשת טובה זה תמיד משהו נחמד, מתחשב כזה, נכון? חמוד, בוא תעזור לי להרבב סלט. בוא תעשה לי טובה, ואתה על הספה בסלון, אמא, אין לי כוח. מתי אתה מבין שהטובה של אמא היא לא כזאת נוראית? כשאבא מבקש טובה. טובה של אבא זה לא טובה של אמא. אתה על הספה, פתאום אבא נכנס הביתה, יש סתימה, קח שקית ובוא. מה שקית? אבל יש לי להרבב סלט. ואבא שלך כזה, פעם מישהו ירבב סלט, קפצה כפית, נפל עליו, כי היא נדחפה לו בתוך עמו. בוא עכשיו רגע. תודה רבה לכם. תודה רבה לכל המלוכלכים. אורי חזקיה!